עיתונאי דודי פטימר ממעריב, מה שלומך? ערב טוב אריס, מצוין, שלומך? מעולה. אני כל כך שמחה שאנחנו נדבר על מי שמכונה טייפ פייס, כי הוא מגיע כן. לראשונה לישראל. במי מדובר? טוב, אז קודם כל, הכינוי שלו, השם המלא, כפי שציין, זה הנער יפרת ההדבקה לפנים. כן. הם נוהגים לחנות אותו בארץ. מדובר למעשה סטנדאפיסט, קומיקאי, ליצן, מולטי טלנט, ניו זילנדי. ניו זילנדי, אוקיי. כן, כן, הוא בא מניו זילנד, ולמעשה בשנה שעברה בדיוק ב-2016, הוא סחף את העולם כשהוא השתתף באמריקה's Got Talent, תחרות הכישרונות האמריקאית של סמואל קאוול. הוא למעשה, אגב, לפני עשור, שיטה מסוימת ומיוחדת להצחיק אנשים. הוא עושה סטנדאפ ללא מילים. כן. מה זה אומר? קחי את צ'רלי צ'פלין של שנות ה-30, תעביר אותו להיום, רק עם סרט הדבקה לפנים במקום שפם. ועם עיניים מאוד מאוד כחולות ויפות, כמובן. כן, נכון, נכון. כן. וחזות נערית ומגניבה. צריכים להגיד. כן. אוקיי, אוקיי. והוא למעשה עושה כל מיני תנועות, מערכונים, כמו מופע שלם, בלי לפצות את הפה, רק עם מוזיקה ברקע. כל פעם מוזיקה שמתאימה לסטנדאפ, והוא לוקח כל פעם אורח אקראי מהקהל, בין אם זה מישהו מפורסם, בין אם זה מישהו רגיל, מבלי לתאם איתם מראש, והוא מתחיל לשחק איתם, ולעשות כל מיני תנועות וטריקים כאלה של קרקס. כן, תראה, קודם כל זה מדהים, שמאמריקה גאט טאלנט הזה, הוא עושה טור עולמי, וכמעט כולה, את יודע, כשאני ראיתי אותו לצורך השיחה שלנו, אז הזכרתי שראיתי אותו המון פעמים ברשתות החברתיות, כי העולם פשוט התאהב בו לגמרי. נכון, נכון, ולמעשה הסיפור שלו בכלל הוא מעורר השפעה, כי זה בחור שהתחיל כליצן רחוב, כאילו, עושה מופעי רחוב בניו זילנד באיזה חור, ופתאום מגיע לתהילת עולם. כן, עכשיו כשאתה רואה אותו, אתה אומר, הוא לא המציא באמת באמת איזה משהו שלא ראינו, ובכל זאת זה כל כך סום ומתוק ונפלא שאתה הולך אחריו. אתה יכול לנסות להסביר למה העולם באמת התאהב בסם ויילס המקסים הזה? אני חושב שהוא בא, הוא נכנס לאיזה וקום כזה, כי מאז, בואי נגיד מה שדיברנו על ימי הסרט האילם, וזה כן. לא היו באמת כאלה אנשים, אולי ג'רי לואיס, אבל זה היה גם עם דיבור, אבל כן. לא היו אנשים שאשכרה עשו מערכונים וסטנדאפ בלי לדבר, כל מיני כאלה, סלפסטיק כאלה, והוא למעשה בא בזמן הנכון ובמקום הנכון, ויש לו גם את הלוק הצעיר, והוא כן. מעזר יותר לדור הצעיר, שלא הכיר את הדברים האלה הישנים. אני חשבתי לעצמי שקודם כל יש משהו בפרפורמנס שלו שהוא כל כך תמים לכאורה, והוא גם מאוד מאוד נוסטלגי, אתה יודע, עבורנו, עבור מי שאינם מאוד מאוד צעירים, איזה תמימות, היום כבר באמת אנחנו לא רואים, וכל דבר, דברים כאלה, כל דבר שהוא על הבמה, הוא פירוטכניקה, והוא מהיר, והוא קצבי, ואתה בקושי מספיק לראות, והוא דחוס וכו' וכו', והוא מביא משהו שיש בו איזושהי פשטות, ואתה יכול להביט בזה, ולקלוט את זה, ולהכיל את זה, נכון? ממש, איזה מין מתיקות כזאת שאנחנו כמעט לא רואים. הרי מה, הקטע שהוא שווה את העולם היה עם כפפות מטבח בסך הכל על הידיים, נכון? הוא העניש אותן באלף, והכפפות כאילו מתאהבות תוך כדי שהן שרות שיר, והשיר מוכר לקהל, והקהל כבר נמס, את יודע, בתוך השיר וצוחק, והחזות המאוד מאוד נערית שלו כמובן מדברת לצעירים, פלוס אמריקה גאט טאלנט שגם עושה לו שירות מעולה. אפילו שמדובר בבחור בן 40 אותו. באמת? כן, הוא יליד 78. וואו, איזו הפתעה. הוא נראה בן 25 גג. לגמרי. אבל כנראה ככה זה שאתה שם טייפ, אולי אני אסתובב עם טייפ וגם אני אראה ככה. אגב, הוא אדם לא רציני בכלל, כאילו יצא לי לדבר איתו לרעיון, כן. וכל שנייה, אני לא יודעת אם אתה הוא רציני ומתא כל איזה רגע הלצה, כן ראיתי את זה ברעיון, הוא לא ענה ברצינות, זה קצת מעייף, אבל לא, יאללה, תענה, נו. כן, אז כאילו, בן אדם כל שנייה, זה הכי, השיא היה, ש...
כששאלתי אותו מסר לקהל הישראלי, אמרתי שערו מוזרים, זה כאילו. מה אנחנו יודעים עליו עוד? יש לו משפחה? יש לו אישה, יש לו ילדים. הוא ממש בן אדם כאילו נורמלי, פרצוף נורמלי לחלוטין, שהוא מחוץ לבמה. אוקיי. כאילו יש לו שתי אישויות, מצד אחד. היית מזהה אותו לו היו אומרים לך? האמת שלא. לא. אבל השם שלו מדבר בפני עצמו, ועובדה שמרוב שנוצר ביקוש, הוסיפו לו עוד הופעה פה בארץ. וואו. שלוש הופעות, וככה הוא עושה טור ברחבי העולם? כן, ברחבי העולם, הוא נותן 70 דקות של הומור, ומה שמעניין שההומור הזה נוגע לכולם, כי בדרך כלל את יודעת, בבריטניה יש הומור משל עצמה, לארצות הברית הומור משל עצמה, אצלו זה נוגע לכולם. טוב, אני חושבת שזה לא פחות מגאונות. נכון. להיות פשוט, זה הרבה פעמים אתה צריך להיות מאוד מתוחכם. מה שמעניין שהוא לא מופיע במקומות, את יודעת, היכל התרבות או כאלה, מופיע דווקא בגלילות, כאילו, זה... כן. הוא לא ניסה לסגור איזה מופע גרנדיוזי עם הרבה רעש וצלצולים. אז בוא נגיד ככה, שבחמישי, נכון? ב-30. ובסינמה סיטי גלילות, ובשישי גם בראשון בדצמבר. בראשון בדצמבר, וגם בשני בדצמבר. וואו, איזה כיף שהוא פה. כן, תענו. ממש, אז טייפ פייס הגיע לארץ, בלי לומר מילה, זו הכותרת שנתת על הכתבה שלך, דודי פטימר, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה לך, איריס. להתראות, ביי ביי. ביי ביי.